לנציגים של מוזיקה אחרת כביכול להצדיע לכזה אומן ולהראות שכולנו בעצם אותה שפה, כולנו אותו מילה שנקראת מוזיקה. בדיוק. שפה אחת. אז אני רוצה לשמוע ממך שיר מאותו אלבום מ-1980 שכתב משה נגר, מילים ולחן, שיר שזכה לכל כך הרבה ביצועים, באמת מרגשים, אני זוכר ביצוע של שלומי שבת, מדהים לשיר הזה, מלאך ילדה כמובן, למישה קירקלייב, הוא זה שעומד לבצע מלאך ילדה מתוך האלבום אלינור, הראשון של זוהר אלבום. כשאתה שר את השיר הזה עכשיו של מלאך ילדה, יושב מולך האיש שאיבד את השיר לזוהר ארגוב. באותו אלבום ראשוני, מרסל הוא זה שאיבד את השיר, איבוד, כאילו, בתקופה הזאת, אתה יודע, המילה איבוד. שיר, אני חושב שמגיע מחיאות כפיים פה. לא, זה באמת חתיכת היסטוריה, בלי לדעת אפילו, נאסי, גם אתה. אבל איפה אתה? תראי, ואני אמזור, מה קרה לך? אפילו אחרי 100 שנה אנחנו לא נשכח את מה שעשית פה. לא, אחד השירים הבאמת יפים. יואב, אתה היית אז בהקלטה הזו גם כן? לא, לא היית בהקלטה של אלינור. לא, לא לקחו, לא לקחו מבוגרים. לא רצו לכם. הוא בדיוק היה בחלטורה עם פרופלדור. אני רוצה לעשות לכם תזכורת, איפה אתם? כן? לעשות לכם תזכורת בבית.